שלום וברכה, אנחנו בפרק הרביעי. ברפואת חוליי הנפש. הפעולות אשר הן טובות הן הפעולות השוות, הממוצעות בין שני קצוות ששניהם רע. האחד ממיתור והאחר חיסור. והמעלות הן תכונות נפשיות וקניינים, ממוצעים את שתי תכונות רעות, אחת מהן יתרה ואחרת חסרה, ומן התכונות האלה התחייבו הפעולות ההן. למשל זה, הזהירות שהיא מידה ממוצעת בין רוב התאווה ובין היעדר הרגשה בהנאה. והזהירות היא מפעולות הטוב, ותכונת הנפש שתחייב ממנה הזהירות היא מעלה מעלות המידות. אמנם רוב התאווה הוא הקצה ראשון והיעדר הרגשה בהנאה לגמרי הקצה האחרון, ושניהם רע גמור. שתי תכונות הנפש אשר מהן התחייבו רוב התאווה והיא תכונה יתרה, והיעדר הרגשה והיא התכונה החסרה, שתיהן פחיתויות המידות. וכן העין היפה ממוצעת בין הקמצנות והבזבוז, והגבורה ממוצעת בין המסירה לסכנות ורוח הלבב, והבדיחות ממוצעת בין ההוללות והכהות. והענווה ממוצעת בין הגאווה ושיעות הרוח, והנדיבות ממוצעת בין הפזרנות והכילות, וההסתפקות ממוצעת בין אהבת הממון והעצלות, והסבלנות ממוצעת בין הכעס והדרך של הביזיון, ובושת הפנים ממוצעת בין העזות והביישנות, ואין שאר מידות, ולא יצטרכו לשוות מונחים להן דווקא אם יהיו עניינים מושגים מובנים. טוב, בואו נתחיל קודם כל במשפט הראשון. הפעולות אשר הן טובות, הן הפעולות השוות, המוצעות בשני קצוות, שניהם רע. אחד מהם איתור אחר חיסור. אם נשים לב מה נושא המשפט הזה, הפעולות, נכון? הרמב״ם מגדיר לנו איך אנחנו נוכל באופן כללי לקבוע האם פעולה היא טובה או רעה. אז הוא אומר ככה, פעולה טובה זה הפעולה הממוצעת, כמו שהוא קורא לזה, פעולות השוות, הממוצעות. אני כרגע מדבר במינוחים שלו, אני לא מסביר את המינוחים. אני רק רוצה שנבין את הדברים באופן כללי. פעולות שהן נמצאות במילים של הרמב"ם בקצוות, זה פעולות רעות. שמים לב שהוא הכניס לנו לאיזה מינוח שאנחנו נצטרך להבין מה זה, נכון? שוב, מה הוא אומר? הפעולות אשר הן טובות הן פעולות השוות, הן מוצאות שני הקצוות, זה נקרא פעולות טובות, ששניהם רע, אחד מהם מתוך חיסור, כן. והקצוות זה רע. יש קצה אחד שנקרא איתור, קצה אחד שנקרא חיסור. ברור שצריך להביא דוגמה לזה, כדי שנבין על מה הוא מדבר, כי אם שואלים אותי מה זה פעולה טובה, אז אני אתאר, זאת אומרת, פעולה טובה, תבדוק מה התוצאה מהפעולה. וכמו שאמרנו כל הזמן, איך מגדירים טוב ורע? לפי מושגי השכל, נכון? זאת אומרת, אתה שואל את עצמך, האם הפעולה הזאת, התוצאה המעשית ממנה היא דברים חיוביים, טובים, על פי השכל, או דברים שליליים, על פי השכל. זה הגדרה פשוטה במושג פעולה טובה או רעה. כשאתה בוחן בשכל כל פעולה ופעולה, בתוצאה שהיא יוצרת, האם השכל אומר זה תוצאה טובה או תוצאה שאיננה טובה, על פי מושגי השכל. אבל פה מדבר איתנו על פעולות ממוצעות וקצוות וכו'. ברור שזה מינוח שעד שאני רואה אותו פה, אני לא מכיר אותו. בסדר, אני רק מעיר הערה שאנחנו צריך להסביר את המינוח שהרמב״ם מסתמש. זה נקודה ראשונה. אבל בוא נמשיך הלאה. המעלות הן תכונות נפשיות וקניינים, ממוצעים משתי תכונות רעות, אחת מהן יתרה ואחת חסרה. הרמב״ם פה, במשפט הזה, בשונה מהמשפט הראשון, ששם הוא דיבר על הפעולות, הרמב״ם במשפט הזה מדבר על מה? על מה הוא מדבר? מה הנושא במשפט הזה? הנפש. זה הנושא. שמים לב? במשפט הקודם הנושא היה הפעולה. מה זה הפעולה? מה זה פעולה? פעולה זה מצב מסוים של הגוף. זה פעולה. המושג שהוא מדבר פה עכשיו על המעלות, אין תכונות נפשיות. אתם רואים? הוא מדבר על הנפש. וגם פה הוא אומר, יש לנו, כן, תכונות נפשיות קצה, ייתור וחיסור, זה רע, ויש תכונה נפשית חיובית, שזה הממוצע. טוב, עכשיו בואו ננסה להבין. אני אנסה להבין קודם כל את המינוחים שהרמב"ם מדבר עליהם, ואחר כך אני רוצה לענות על השאלה שעכשיו אני כבר אומר אותה. למה הרמב"ם מתחיל מפעולות ועובר לנפש? למה זה היה חשוב לתאר את זה ככה? אנחנו מדברים כרגע על רפואת הנפש. אז שהרמב״ם יגיד ככה,
המעלות הן תכונות נפשיות וקניינים מוצאים, בין שתי תכונות רעות, אנחנו מדברים על הנפש, נכון? מה הכותרת של הפרק הזה? תפואת חולי הנפש. אז למה הרמב״ם מתחיל מהפעולות? הוא מתחיל, אומר לך, תראה, בפעולות יש טובות ורעות, הטוב זה הממוצע, והרע זה בקצה, הימני או השמאלי. אז זה קרה, מה נותנו הפעולות? מה שצריך נותנו זה בנפש. תכונה טובה זה הממוצע, תכונה רעה זה בקצה, או ימני או שמאלי. בסדר? אז זו שאלה שאנחנו נתייחס אליה בהמשך. אבל אני רוצה להבין, כמו שאמרנו, את המינוח הזה שהרמב״ם פה בעצם קובע לנו אותו. יש את הממוצע ויש קצוות, מה זה המינוח הזה? אז בואו ניקח, הרמב״ם פה, אם שמתם לב, מביא כמה וכמה דוגמאות, כן? תיקחו לדוגמה הזהירות, כן? אחר כך, תודה. אחר כך הוא מביא עין יפה, ענווה וכו'. הוא מביא פה כמה וכמה דוגמאות. בוא ניקח, איך נגדיר את זה? הדוגמה הראשונה היא קצת מטעה, אני רוצה לא להתייחס אליה. בוא ניקח את הגבורה, אתם רואים? את הגבורה? זה אותו עיקרון. גם כל השאר הן מובנות, אבל פה פשוט יותר קל. הגבורה ממוצעת בין המסירה לסכנות ורוח הלבב. מה הוא בעצם אומר לנו? הוא אומר לנו, בוא תראה. בוא ניקח גבורה, מסירה לסכנות ורוח לבב, זה פחדנות. ונשאל, מה החיובי פה מבחינת המידות הנפשיות ומה שלילי? אז אומר הרמב״ם, גבורה זה דבר חיובי, מסירה לסכנות זה דבר שלילי, פחדנות זה דבר שלילי. נכון? אותו דבר גם כן. תסתכלו בכל אחד מה... כן, יש פה שלישיות שלישיות. כל אחד מהשלישיות יש אחת חיובית ושתיים שליליות, נכון? בדיחות ממוצעת בין ההוללות והכהות. כן, בדיחות זה הכוונה אדם שיש לו מזג טוב כזה, שמח. יש הוללות, אחד כבר עם רוח שטות כזאת. היי מופרז. עולם החלומות ודמיונות. ויש את הכהות. כהות זה, כן, איזה אדם אחד כזה... נטול חוש הומור לחלוטין. זה הכוונה קיוט. אז מה החיובי? הבדיחות זה החיובי, הוללות וקיוט זה שלילי. ענווה, חיובי, גאווה ושבירות הרוח זה שלילי. נדיבות וכו' וכו'. טוב, עכשיו אני רוצה לשאול על זה. שמתם לב למבנה. יש פה שלישיות, נכון? שהרמב״ם לוקח אחת מן השלושה ואומר זה החיובי, שתיים אחרות זה שלילי. אני רוצה לשאול שאלה. מאיפה הרמב״ם המציא את השלישיות האלה? בואו תראו שאני יכול לנסח את כל מה שכתוב פה במילה אחרת, בצורה אחרת. הרי מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על מידות חיוביות, מידות שליליות. אז מה הבעיה? תעשה רשימה. ומתוך הרשימה הזאת, תפעיל את השכל ותגיד, זה שלילי, זה חיובי, זה שלילי, זה חיובי, מה הבעיה? שמתם לב שהרמב״ם מכניס אותנו למינוח, הוא המציא אותו, אני לא מדבר דווקא הוא, כן, כל שקדמו לו עוד, שהוא המציא אותו, שהוא מחלק לנו את הדיון פה לשלישיות של מידות, ואומר, אחת היא חיובית ושתיים שליליות. שוב, אתם מבינים את השאלה שאני שואל? אפשר לנסח את כל המסקנות האלה בצורה אחרת. הנה, בואו תראו, אני יכול לנסח אתכם זה ככה. הזהירות, העין היפה, הגבורה, הבדיחות, הענווה, אלו מידות חיוביות. ואז אביא לכם רשימה של מידות שליליות. עד לרמב״ם, שהייתי שואל אתכם מה חיובי ומה שלילי, לא הייתם חושבים בצורה כזאת? יש רשימה, אבל סל, יש סל. נכניס בתוכו את כולם. ועכשיו מבחן אחת אחת, האם זה חיובי שלילי? ועכשיו הייתי שואל לכם, איך אתם בוחנים אם זה חיובי שלילי? מה הייתם אומרים? אנחנו בוחנים את התוצאות. זאת אומרת, אם הייתי שואל אתכם, בואו ניקח את נדיבות,
קמצנות ופזרנות. כן? אז אני שואל אתכם, מהם, בוא תגידו לי, מה חיובי מה שלי? הייתם חושבים, הייתם אומרים ככה, מי שפזרן, הוא מזבז את הכסף שלו בלי צורך. מי שקמצן, הוא לא מוציא אותו גם כשצריך. מי שנדיב, הוא מוציא אותו כשצריך, אפילו ברחבות, אבל הוא לא מפזר אותו, ללא צורך. נכון? אז השכל אומר לנו, זה חיובי וזה שלילי. וככה ביחס לכל אחד מהם. אפילו מי תוצא עם איזה מבחן שהייתי מוציא לכם כל אחת מהם בשליפה, לא מול שתיים אחרות. נניח הייתי שואל אתכם, מה אתם אומרים על הכעס, הגבורה והנדיבות? הן לא קשורות לאותה שלישייה. הייתם לבד, הייתם חושבים כעס, אני מבין, בשכל, זה עושה שבורים שליליים שהוא יוצר. לא, צריך לעשות את החשבון בשכל, איזה דברים שליליים הוא יוצר, אבל הגבורה, יש לדברים חיוביים. הנדיבות, יש דברים חיוביים. למה הרמב״ם כתב את זה בצורה כזאת של שלישייה, שלישייה, שלישייה? אז בואו נגיד לכם השערה שאני יכול לשער. יכול להיות שהוא עשה את זה כדי שאנחנו נוכל בצורה, אני לא חושב שזו תשובה נכונה, אבל אני רק אומר אפשרות, כדי שנוכל בצורה טובה לבחון את השאלה אם היא מידה טובה או רע. כלומר, הרי כשאת בוחן אם זה טוב או רע, אתה משווה את זה לאלטרנטיבות, נכון? אתה אומר, זה טוב וזה רע. עכשיו, אם הוא היה נותן לנו סל כזה, מפוזר, לא קשור אחד לשני, היה לוקח את הנדיבות, לוקח את הכעס, לוקח את הפזרנות, לוקח את המסירה לסכנות, כמו שאמרנו, לוקח בליל כזה, והיה מראה לנו זה טוב, זה רע וכו', ואני שואלות איך הגעת למשכלה על פי השכל וכו', יכול להיות שהיינו מגיעים לאותה תוצאה, כן, מבחינת העניין. אבל היה פחות ברור איך הגענו למסקנה הזאת. אחרי כשאתה שואל את השאלה אם זה טוב או רע, אתה בודק את זה באופן יחסי לאפשרות אחוז, אז זה מחדד לך, כן? ולכן, כשאתה בוחן האם נדיבות זה טוב, אז אתה אומר, אז רגע, מה האלטרנטיבות? פזרנות וקמצנות. אז כן, זה טוב. זאת אומרת, זה רק אמצעי, איך נגדיר את זה, פדגוגי, כדי לסייע לנו להבחן בצורה נכונה את הטוב ואת הרע. כך לכאורה אפשר לומר. אבל זה ודאי לא הייתה הסיבה. נראה מהרמב״ם שיש פה איזושהי נקודה יותר מהותית מאשר רק איזשהו סיוע להבחנה של השכל. יש פה נקודה יותר מהותית מאשר סיוע להבחנת השכל. וכדי להבין את הנקודה הזאת, אנחנו נצטרך להיפגש בפעם הבאה, מה שנראה לי. עבר לנו הזמן. אני רוצה רק לתמצת מה שלמדנו היום. אחת, הרמב״ם מתחיל מהמושג שנקרא פעולת, מתחיל מהנקודה הבסיסית. המושג טוב ורע זה על פי הבחנת השכל. רק השכל מגדיר מה טוב ומה רע. כמו שהייתי שואל אתכם, האם לקנות מכונית במחיר מסוים, זה עסקה מוצלחת או לא? אז איך הייתם עונים לי על השאלה הזאת? הייתם עושים חשבונות בשכל, נכון? הייתם שואלים איזה מכונית קנית, איזה דגם, מה הנתונים שלה, מה כמה שילמת. הייתם עושים את החשבון שכל המכל, השכל שלכם היה מתחיל לעבוד עם כל מיני פרמטרים, והייתם אומרים לי, זה עסקה מוצלחת. נכון? על פי מסקנות השכל, ככה אנחנו בוחנים כבר. אז זה נקודה ראשונה. זה כבר אמרנו את זה גם בפרקים הקודמים. שתיים, הרמב״ם פותח במושג שנקרא פעולות ממוצעות, מול פעולות קצה. אחר כך הוא עובר למושג שנקרא מידה ממוצעת מול מידות קצה. הוא קובע באופן גורף שהקצוות זה דבר שלילי והאמצע זה הדבר, הממוצע זה הדבר הטוב. ואז הוא מביא לזה דוגמאות, ובדוגמאות בגדול הוא מדבר על שלישיות, שלישיות של מידות, ועל פי זה הוא מגדיר מה החיובי ומה השלילי. אנחנו שאלנו למה הרמב״ם
מסדר את זה בצורה כזאת. למה הוא לא מדבר באופן כללי, תבחן על פי השכל, ואז הוא אומר, השכל אומר על זה טוב, על זה רע וכו' וכו'. אז אנחנו אומרים, אולי אפשרות לפתרון, שזה רק אמצעי, כן, זה מתודה, כדי שנוכל להבחן את ההבחנה השכלית בצורה טובה. לכן אתה מאמת את זה עם האלטרנטיבות, ולכן דרך זה אתה בוחן את העניין, אבל אנחנו אומרים שנראה שהרמב״ם פה יש לו איזשהו דבר מהותי יותר באופן הזה של הצגת הדברים, ולא רק מתודה בשביל הבהירות של המסקנות השכליות. ואת זה אנחנו בעזרת שם לא נדע. נתייחס מחר, בעזרת השם. טוב, נעצור כאן.